אני רוצה לברך את כוחות הימ"מ, כוחות צה"ל, כוחות השב"כ שעשו הלילה פעולה מוצלחת, ואנחנו נותנים גב ללוחמים שלנו במלחמה נגד הטרוריסטים, נגד המחבלים. ידע כל שוטר, כל לוחם, כל חייל שיש לו את הגיבוי המלא ממשלת ישראל, ממשרד לביטחון לאומי וממפכ"ל המשטרה. אני רוצה להודות לצה"ל, שב"כ, לוחמים האמיצים של משמר הגבול ולוחמי הימ"מ הטובים מכולם על עבודה מקצועית, איכותית, תוך חירוף נפש ותוצאות מבצעיות מכובדות שמביאים ביטחון והגנה לתושבי מדינת ישראל. וזו ההזדמנות להגיד תודה לכל האנשים שמקריבים, משקיעים ומסכנים את חייהם למען מדינת ישראל.